היי, לפני מעל לשנה יצאנו אני ואשתי למסע של להביא ילד לעולם, אחרי שנתיים של נישואים, ונתקלנו בקבוצה מאוד מאוד מעניינת, שקוראים לה GI רימון, בראשותו של לב, שנמצאים בבטומי, ואני חייב לומר שמה שהם עשו בשבילנו זה דבר פשוט מדהים, צוות נהדר, אנשים נהדרים, מוארים, עזרו לנו בכל מה שקשור ללהביא ילדה לעולם בהליך של פונדקאות. ההליך הזה ברוך השם הצליח, ויש לנו ילדה נהדרת בשם רומי, ואנחנו פשוט מודים מקרב לב לזמינות, ליעילות, לאיכותיות של השירות, ללב הפתוח ולהבנה של כל הבעיות, וענו לנו על כל השאלות. פשוט מדהים, עשינו תהליך מדהים, וברוך השם, אנחנו אמא ואבא לילדה מדהימה, והמון המון המון בזכות הצוות הנהדר שנמצאים פה בבטומי, מקום שנקרא GI רימון. אנחנו ממליצים בחום, ממש ממליצים בחום, ובעזרת השם שכל אחד שרוצה וירצה יצליח בלהביא ילד או ילדה לעולם. בעזרת הקבוצה הזאת הסיכוי הרבה הרבה יותר גבוה. תודה לכולם, תודה ללב, תודה לצוות המדהים שלו, ובהצלחה לכולם.